פיץ, עכשיו אתה על מה שנקרא Precious Television. Hello, Precious. זה ערוץ טלוויזיה שמשודר רק לאנשים שהם Precious. איך אומרים? I'm not going into Precious mode. אני קם, אוכל קורנפלקס, משחק, ואז הולך לשם. כשהייתי ב-UDB, התחילו להיות משחקים עכשיו ברשת, וידעתי שאני אתמכר לזה בטירוף. די, חתיכת פריקים, חבו את המסכים. מה הדבר הזה להתמכות? לא משנה באיזה נקודת זמן בעתיד, אני לא מצליח לצאת מהבית. תראה, אתם פעם אחרונה פתחת את זה, אני חייב לדעת באמת. אני? כמו למה? בחוץ מקום משעמם, כאילו, מקום בלי קונטנט, כן. מה אנשים עושים בחוץ? שישבו בבית, שיעשו משהו מעניין, כן. ואומרים שאני מוזר, כן. זה, אין לי מה להוסיף פה, זה פשוט לא הגיוני.